יכול להיות שמה שקרה אתמול עם מכבי תל אביב וסכנין השפיע עליכם, על הריכוז שלכם? לא, אני... אומנם היו כמה ציוצים של כמה מהחבר'ה. אם אני מסכים איתם, לא, אני תמיד אתמוך בהם, אבל אני לא מסכים שזה הפריע לנו. אני חושב שאין מה להסתכל עכשיו על קבוצות אחרות. אנחנו צריכים אך ורק להתרכז בעצמנו. אנחנו שניים, שלושה משחקים אחרונים בליגה לא ניצחנו, ובשביל להסתכל על אחרות, אנחנו קודם כל צריכים להתרכז בעצמנו, וזה מה שננסה לעשות בהמשך.